לא מעניין אותי אם אתם גרים בבת ים או בכיכר המדינה, גם לכם מגיע לעשות סרט שיצליח בחול, במיוחד בברלין. גם אם יש לכם אפס יצירתיות ואפס אמצעים. למה? כי יש לנו בארץ אוצר. והאוצר הזה נקרא מחסומים, גדר. וגדר זה בקלי קלות שאפשר לארגן, נכון? מה שאתם צריכים זה סך הכל חייל מאוד כאילו מגולם על ידי שחקן בינוני ביותר. החייל שלנו הוא פשוט עומד במחסום משועמם, הוא לרוב מגיל, לפעמים קצת אנושי, כן? מה שמדהים פה, ואני אסביר לכם מה, כל דבר שקורה במחסום הוא דרמטי, אני משתעל דרמטי. ילד שהולך... איפה המפתחות? הוא איבד את המפתחות, זה דרמטי, כי זה קורה במחסום! זה קורה במחסום, אנחנו במחסום! הכל דרמטי. סליחה, באמת? שמתי אותם ב... רגע, אז יש לנו את האנטגוניסט, מה שצריך זה גיבור. הגיבור פשוט רוצה לעבור. אני רוצה לעבור, אני בדרך כלל חתונה או חתונה של לבן בת שלי. איזה חתונה? מחסום סגור, אתה לא מבין. אישה זקנה. אבל איזה אישה זקנה? אני זיתים שלי. רגע, אתה מבין עברית? כן. המחסום סגור, אתה מבין את זה? אבל למה? מה אכפת לך? לא אכפת לי, אתה יודע מה? לא אכפת לי. אתה יודע מה? אוקיי, אתה לא עובר. למה אתה מתעצבן? אוקיי, עם הזיתים שלך ועם הסבתא שלך, עם כל המשפחה שלך. או, הגענו לזה. כל אחד טרגדיה. בא פה עם הדודים שלו, כל המשפחה שלו. גזענות. החיילים, למשך 3 שנים בחיים שלהם, הם גזענים. וזה מה שעצוב מאוד. וזה מה שעצוב. האיש הזה, הוא כולו בן 19, והוא גזען. אבל לפעמים הוא מגלה קצת אנושיות. או? הגענו לסצנת הכדורגל עם הילד הפלסטיני. זה סצנה שאין לכם ברירה, אתם חייבים לעשות אותה. אתם חייבים, כי אחרת לא ייתנו לכם תמיכה, וזה בלבל את הצופה, הוא לא מבין איפה הוא נמצא. סבבה, הוא משחק כדורגל עם הילד הזה, עד שמגיע הרע מכולם, השטן, הקצין. שמשון! מה אתה עושה פה? סליחה, אני סתם, ילד בא עם קצת כדורגל ו... אז מה? צריך להרוג אותם עד האחרון! פרק אותם, אל תדבר איתם, מה אתה משחק עם ילד? כן, תראה איזה... זה ילד מחבל זה, תהרוג אותו! לא, סתם ילד בא עם... תראה איזה כדור יש לו, מסכן, כאילו... הכל טרגדיה פה. ו... טרגדיה... קלי קלות, מעט אמצעים, אני אומר פרסים. אתם... תטוסו לברלין עוד הרבה.